פתחתם עסק, כי אתם טובים במה שאתם עושים, ובא לכם לחלוק את זה עם העולם. אבל להצליח זה לא רק להיות טוב במקצוע מסוים. זה דורש לא מעט התעסקות בשיווק, בלקוחות, ובדברים שגוזלים מאיתנו המון זמן ואנרגיה. אז איך גדלים ככה, כשאנחנו עסוקים כל הזמן בכיבוי שריפות? איך זוכרים להתייחס ללקוחות ולשמר אותם? איך ממשיכים לעסוק במה שבאמת רוצים לעשות? בדיוק בשביל זה יצרנו את Easy Busy, על מנת להקל עליכם, לעשות לכם סדר, לקדם אתכם, ולהפוך את חיי העבודה השוטפים לפשוטים ומועילים הרבה יותר. אז איך עושים את זה? במקום אחד שמרכז את כל מה שאתם צריכים. החל מהוספת לקוחות חדשים באמצעות שליחת SMS אליהם, דרך קביעת תורים מותאמת לבית העסק שלכם, תזכורת אישית ללקוח במועד התור, קופה חכמה שתסייע לכם למנף את המחירות לגבהים חדשים, טיפול אישי לכל לקוח, מערכת לקידום חכם ופשוט השומרת את הלקוחות שלכם ומביאה אליכם עוד הרבה חדשים, ועוד ועוד ועוד. אבל מעל הכל, למרות שעשינו את זה הכי קל ופשוט שאפשר, אנחנו תמיד נהיה כאן לעזור ולתמוך בכם. Easy Busy, תעשה את מה שאתה הכי טוב בו, תן לנו לעשות את השאר.